שלום חברים, נחשו מה היה קורה אם היינו חיים בעולם שכולו אמת. מבחינה גנטית היה אפשר להגיד בו רק את האמת, ואי אפשר היה להגיד שקר. עולם שכולו אמת, עולם שבו אי אפשר לשקר. על פניו זה נראה רעיון קסום, אבל אם נסתכל קצת יותר לעומק נבין שאיך היינו עונים על שאלה של איך אני נראה הבוקר, או האם עשיתי עבודה מוצלחת או עבודה טובה, או האם עליתי במשקל. שאלות הללו לפעמים אנחנו לא עונים את האמת, אנחנו קצת מעגלים אותה. ולכן המושג אמת היא אותה מתנה שאנחנו הולכים לחקור כעת, המתנה השישית שאותה נותן הקדוש ברוך הוא לאנושות דרך התורה, דרך עם ישראל. והפרשה שלנו, פרשת תולדות, חוקרת את מושג האמת. צריך להבין שבתקופה הקדומה הפוליטאיזם, ריבוי האלילים, לא דבק באמת או באמיתות אחת, אלא היא הייתה מאוד ותרנית כלפי האדם, כפי שמופיע במסכת בתלמוד, בתלמוד הירושלמי, סליחה, במסכת עבודה זרה. שם כתוב שירובעם אמר, בואו נעבוד עבודה זרה, עבודה זרה שהיא ותרנית. עבודה זרה ותרנית היא מוותרת, היא יכולה לכלול בתוכה ריבוי זהויות, היא לא קשורה לעבר ולעתיד, אלא קשורה להווה, אין בה שאיפות, אלא היא מוותרת, אין דעה אחידה, כל אחד יכול לחשוב מה שהוא רוצה, והכל יכול לחפוף ולדור בכפיפה אחת. זה מה שאנחנו קוראים לו היום פוסט-מודרניזם. פוסט-מודרניזם אין צודק ולא צודק, אין דרך שבה כולם צריכים ללכת, ואין גם דרך שבה האדם יכול ללכת ולהגיד שהיא הדרך הצודקת והשנייה היא לא צודקת, אלא הכל בכל מכל כל. ולכן זה הפוסט-מודרניזם שדומה מאוד לפוליטאיזם, לריבוי אלילים שהיה בתקופה הקדומה. ולכן אבי אבות האומה, אברהם אבינו, כפי שלמדנו, שהיה מחנך הראשון, נתקל בבעיה קשה. החינוך לא עולה בקנה אחד עם הפוליטאיזם, עם פוסט-מודרניזם שבו הכל מותר והכל בא בצורה ותרנית. החינוך היום הוא חינוך של סקולינג, מה שנקרא, לבוא ולתת לאדם את מגוון האפשרויות עומדות לפניו, ולאו דווקא לחנכו לדרך מסוימת, או אפילו למצוא את דרכו בחינוך, מכיוון שאין דרך נכונה. ומזה חששה רבקה בפרשתנו, שהרי יש דבר תמוה ביותר. והתרוצצו הבנים בקרבה ותלך לדרוש את השם, היא דואגת ממשהו. ממה דואגת רבקה? או איך מסיחים את דעתה, או איך מפיסים אותה, איך גורמים לה להתפייס ולהבין שהכל יהיה טוב ובסדר? היא הולכת לדרוש את השם ואומרים לה, שני לאומים בבטנך ושני לאומים ייפרדו, ולאום מלאום ימץ ורב יעבוד צעיר. זאת אומרת, היא חשבה בהתחלה שיש לה ולד אחד בבטן, ולאחר שאמרו לה שיש לה שניים, אחד ילך לבית המדרש והשני ילך לעבוד עבודה זרה, אז הפיסו את דעתה, דעתה התקררה והיא שמחה. מדוע הרי בן אחד יצא עובד עבודה זרה, הרי הוא עשיו? אלא צריכים להבין שמזה חששה רבקה, מהמצב שיוולד לה בן פוסט-מודרניסט, או בן פולוטאיסט, שבו הוא פעם אחת בוחר ככה ופעם אחת הוא בוחר אחרת. וזה החשש הגדול, אדם ללא אמת פנימית, אדם ללא אידיאולוגיה. כמו כן אומר לנו אליהו הנביא בפסוק המפורסם, שהוא מכנס את עם ישראל ואת נביא הבעל, עד מתי אתם פוסחים על שתי הסעיפים? אם לבעל תעבדו אותו ואם לאלוקים תעבדו אותו. זה לא שהוא דוחף אותם לעבוד עבודה זרה, אלא אומר להם, יותר גרוע אדם שהוא מוותר לעצמו, אין לו אמת פנימית, אין לו אידיאולוגיה, מאשר אדם שעובד עבודה זרה. כי אדם שעובד עבודה זרה, אפשר לשכנעו לעבוד עבודה אחרת, אבל אדם שאין לו כיוון, אין לו חוט מחשבה, אין לו חוט שדרה, אי אפשר לשכנע אותו לעבוד שום עבודה שאינה עבודה זרה. ולכן אומר, עד מתי אתם פוסחים על שני הסעיפים? עוד דוגמה קלאסית אפשר לראות בירידתו של משה רבינו לאחר מתן תורה. שם יהושע אומר לו, כל מלחמה במחנה. אומר לו משה רבינו ליהושע,
לא כל ענות גבורה, לא כל ענות חלושה, כל הענות אני שומע. זה לא קול שנובע מאידיאולוגיה חזקה של גבורה או של חולשה, אלא זה מצב נטול אידיאולוגיה לחלוטין. קול ענות, קול שאין בו אידיאולוגיה, אין בו אמת פנימית, וזה המצב המסוכן ביותר. אם היה איזושהי סיבה מסוימת, איזושהי אידיאולוגיה מסוימת, היה אפשר להילחם נגדה. כשאתה נלחם מול פוסט-מודרניזם או מול ותרנות כללית, ששום דבר לא חשוב בו, במלחמה כזאת אי אפשר לנצח. ולכן למדנו היום על המושג אמת. האמת היא האמת הפנימית של האדם. והדבר הזה מואר באור יותר חזק מהסיפור המפורסם על גניבת הברכות. הרי שם יעקב כביכול שיקר, אמר אנוכי עשיו בכורך, לא דיבר אמת. אבל כאן מחדשת לנו התורה מהי אמת. זה לא הגדרה של מילון אבן שושן שמדבר על עובדות, על אמיתויות, על דברים שיש בהם הוכחה חותכת, אלא האמת עליה מדברת התורה היא האמת הפנימית של האדם. והאמת הפנימית של האדם לאו דווקא צריכה לעלות בקנה אחד עם העובדות. ולכן ההגדרה שלנו לאמת היא אחרת. ההגדרה שלנו לאמת, כפי שמופיע בכתובים, היא האפשרות להיאבק ולא להיות ותרן על האמת הפנימית שלך, כפי שמופיע בספרו של הרב יעקב מדן החדש, ככה הוא כותב, יעקב יכול היה לוותר על המאבק ולוותר על המגיע לו, שהרי יעקב גם קנה את הבכורה, גם עשיו חטא בלקחו את בנות כנען בניגוד לצוואת סבו אברהם, וגם בנבואה נאמר לרבקה לאום מלאום יאמץ. ככה ששלושת הדברים הללו אמרו שיצחק מעביר את הברכה ליעקב ולא לעשיו. אבל אם יעקב היה מוותר על האמת הזאת, אלא שלא היה שקר גדול מביטור זה. אם הוא היה מוותר לעצמו, זהו היה השקר, ולא האמת שאותה הוא הציג שרצה לקבל את הברכות. ולכן האמת של האדם, האמת שלו, היא זאת שעומדת בבסיס הווייתו כאדם והפועל במציאות. ולכן מהו ההפך מהאמת? זה לא השקר. ההפך מהאמת, גבירותיי ורבותיי, זה לא השקר. זה לא העובדות הסותרות את המציאות, אלא ההפך מהאמת הוא האפשרות שאתה מוותר על האמת הפנימית שלך. ולכן ששואלים אותי ילדים, האם הסיפור שאני מספר להם הוא אמיתי? אני אומר להם, הוא לא מציאותי, אבל הוא אמיתי. זה לא כל כך משנה אם זה קרה במציאות, השאלה אם יש בו אמת, אידיאולוגיה פנימית. זוהי האמת שעליה מדברת התורה, זוהי הגדרת האמת, שלהשיג אותה לפעמים יעקב משתמש בדרכים לא כשרות של מה שאנחנו קוראים לו שקר, והוא משלם מחיר על זה. בניו משקרים לו במכירת יוסף, נשותיו משקרות לו בהחלפת הזוג בין רחל לרבקה בליל הכלולות, הוא משלם מחיר כבד על זה. אבל האמת הפנימית של יעקב היא האמת, ולדרכה הוא הולך. תיתן אמת ליעקב, חסד לאברהם.